אני אסביר לך, כי הוא אמר בהתחלה שהוא לא חווה התחדשות. אבל זה נכון, אתה אמרת... רגע, אתה תעצור. אתה אמרת את האמת, אבל מצד שני... בסדר, בסדר. אבל אם היית עוד יותר אמיתי, אז היית מבין את עצמך כמו שאני מבין אותך, ואז היית גם חווה את ההתחדשות. אז מה? אז אני מסביר, אבל לא פעם אני אסביר. עכשיו, אם בן אדם מסתכל פנימה לתוכו, תראו, בואו תבינו משהו מסוים. יש במציאות שני רבדים, רובד אחד ששום דבר לא משתנה אף פעם, מה לא משתנה אף פעם? המציאות היא תמיד קיימת, הקיום לא משתנה לעולם. הקיום לא משתנה לעולם, הוא תמיד קיים. הצורה משתנה. והצורות משתנות כל הזמן, וגם פה יש רבדים. נגיד כדור הארץ משתנה, במיקום שלו לא משתנה. אפשר להגדיר את זה ככה, יש משהו אחד שלא משתנה לעולם, ויש ואז לפי היררכיה עד שמשתנה תמיד. כן, אבל אם אתה משתנה תמיד, אז אתה כבר לא נמצא בשום מקום, אז אתה כלום. לא, בסדר. לא, שתשים לב שבאחרון, אם אתה משתנה תמיד, אז אתה כבר לא נמצא בשום מקום, אז כן. אם אנחנו מצפים על זה, זה הכל כאילו מאיזשהו, מעין לוק כזה. ואתה תמיד נמצא באמצע. זה כמו אם הסמל היה והאם כזה, שלא משנה מה אתה עושה, הראשון הולך הופך להיות אחרון, והאחרון הופך להיות ראשון, והאחרון... עכשיו, רגע, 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 שנייה, עכשיו. מהצד, רגע, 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 רגע. עכשיו, מהצד של מה שלא משתנה לעולם, איך תחווה התחדשות? רגע, לא, אני רוצה לדבר. כי הוא הבסיס שכאילו שלנו. מהצד ששום דבר לא משתנה לעולם, אתה לא יכול לחוות התחדשות כי זה לא משתנה לעולם. מצד שני, מהצד ששום דבר לא משתנה לעולם, גם אין לך רצון שיהיה שינוי. אז אתה גם לא צריך לחוות התחדשות. מהצד, אם אתה על מצב תודעתי ששום דבר לא משתנה לעולם, מצד אחד נדפקת. לא, נגיד הדבר הקבוע היחיד זה השינוי. יש לנו שאלה, אני. אז הנה, אז יש כבוד. אני זה קבוע? אין לי מושג, אני רוצה להמשיך את הרעיון. הכל משתנה מבחינתי, אבל אני מרגיש כאילו החיים לא מלהיבים אותי. זאת אומרת, יש רגעים של קסם, אבל אני רוצה שאותם רגעים של קסם יהיו כל הזמן הקסם. אבל אם זה כל הזמן, אתה לא תביא. אני קודם כל רוצה להסביר את מה שרציתי להסביר. עכשיו נסביר את זה עוד פעם. אם בן אדם מגיע למצב שכל מה שהוא חווה זה תמיד את אותה חוויה, מצד אחד זה משעמם לנצח. למה זה משעמם לנצח? כי אתה אף פעם לא יכול לחוות חוויה חדשה. אבל מצד שני, כן, אתה לא תדע שאתה חווה את אותו חוויה, ולכן אין לך שום בעיה שאין לך התחדשות. מה רציתי להראות? זה משפט אחרון. לו יצויר שאנחנו במחשבה שלך נגרום לך כל הזמן לחשוב רק על כיסא. כיסא, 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 את לא יודעת שום דבר חוץ מכיסא. עכשיו, מצד אחד זה הכי משעמם. אני גם חושבת על כיסא. מצד שני, את לא יודעת שזה משעמם. כי את חושבת רק על כיסא, אפילו לא יודעת מה זה לשנות. מה שבאתי להגיד, מהצד שאתה אלוהים הראשון, אתה יכול להגיד, תראה, דפקו אותי. מצד שני, אתה יכול להגיד, עוד יותר טוב, אז אני בכלל לא צריך ששום דבר ישתנה. אחר כך יש לנו פרספקטיבות של דברים שמשתנים. ושם אתה מצד אחד יכול, מצד אחד אתה יכול להגיד, איזה כיף, הדברים כל הזמן משתנים. מצד שני אתה אומר, אני לא רוצה שהם משתנו כל הזמן, אני רוצה יציבות. גם זה קיים. אתה אומר, אני מה זה שהם משתנים? תן לי קבוע, לא רוצה כל יום מצב רוח שלי משתנה, רוצה מצב רוח קבוע. יש מלא אנשים, יש מלא אנשים שאומרים, אני מוכן להיות בדיכאון תמיד, או להיות שמח תמיד, רק אל תחליף את המצב רוח. לי לא בא לי שהמצב רוח שלי ישתנה, כל הזמן... ראיתם? בדיוק הפוך. יש מלא אנשים שאומרים, עזוב, כל הזמן המצב. תקשיב, זה כמו, רגע, רגע, כי זה כמו התעללות, זה יום אחד עושים אותך שמח, אה, שאני שמח, עכשיו עצוב. אתה לא מבין למה? עד שאתה כבר מתרגל לשאתה עצוב, אחלה לא מתרגל, עכשיו אתה שמח. עכשיו עצוב, רק אתה שמח, אז יש לך למה לצפות, יש לך מה, כאילו, איזה שליטה. אבל זה גם סוג של התעללות, אתה למה לצפות, זה גם סוג של התעללות. כן, אתה קם בוקר, אתה לא יודע אם תרגיש טוב או לא. מה שאני בא להגיד, שלגבי החוויה של ההתחדשות, יש בזה פרספקטיבות שונות. שהם על ידי ההבנה פותרים את כל הבעיות. ואם בן אדם כמוהו, אם הוא ירצה, אם בן אדם יהיה נחוש להבין מה קורה פה, או שיהיה נחוש להפסיק לנסות להבין מה קורה פה, אם תגיד, אני עכשיו מבין את זה עד הסוף, או שתגיד מעכשיו אני טוב לא מנסה להבין שום דבר, בשני המקרים, רגע... מה? אין צריך כלל. זה לא משנה מה אתה עושה, העיקר שתגיע לקצה, העיקר שתפסיק לחפש. או שתפסיק לחפש או שנמצא תפסיק לחפש. או שלא תרצה לאכול או שתוכל ולא, לא. איך אני מחליט אם להפסיק או לך? אני לא יודע, אין לי תשובה. אין לי תשובה, אין לי תשובה, אין לי תשובה, אני לא יודע, אין לי תשובה. עכשיו בוא נמשיך. אם בן אדם מבין את עצמו עד הסוף, אז הוא בעצם הופך להיות חכם כמו אלוהים.
מה זאת אומרת הופך להיות חכם כמו אלוהים? שהוא מצליח במוח שלו, במחשבה שלו, להכיל את הפרדוקס. עכשיו, אם אתה מצליח להכיל את הפרדוקס של היש והאין, אז מצד אחד, שום דבר יותר לא יכול לעניין אותך. כי אם את הדבר הכי מורכב בעולם, הכי קשה בעולם, הכי מאתגר בעולם, הצלחת לתפוס במוח, מה עוד יכול לאתגר אותך? כלום. אתה אומר לו שאפשר לתפוס את זה במוח. אפשר לתפוס את זה יותר במוח. כן, כן. אם בן אדם מבין את כל המציאות עד הסוף, הוא מבין ששני ההפכים זה אחד, אז אם אני מבין ששני ההפכים זה אחד, מה ירגש אותי? שום דבר לא יכול לרגש אותי. ההתחדשות. אבל זה כבר לא מרגש אותך, כי אתה כבר הכי חכם, זה כבר לא מעניין אותך, אתה אלוהים, מה ירגש אותך? מה תחדש לך כאלוהים? מה איתו בזה? אם אתה עכשיו אלוהים, מה אפשר לחדש לך? אתה אמרת, הבריאה שלך זה שאני רק אומר לך... רגע, אני מסביר לך. מהצד שאתה מבין שהכל אחד, אז מצד אחד זה לא מרגש אותך, מצד שני אתה גם לא צריך שירגש אותך. זה כתאמר להתרגש כל הזמן, לא? מהצד שאתה תהיה כמו אלוהים, אז מצד אחד שום דבר לא ירגש אותך, מצד שני גם לא יהיה אכפת לך ששום דבר לא מרגש אותך. אבל יש צד נוסף, שבו אתה גם בן אדם. ומהצד שאתה בן אדם, אז גם, מצד אחד זה כיף לך שכל הזמן משתנה, מצד שני זה משנה לך שכל הזמן משתנה. ויש גם היבט נוסף, שבו אתה גם בן אדם וגם אלוהים. אז מרגש אותך שאתה הופך להיות אלוהים. אתה כל פעם מתרגש מחדש מהריגוש שגדול ביותר. ואז מה אתה עושה? ואז אתה משכיח לעצמך את ההבנה, ואז אתה חוזר לאין הבנה, ואז אתה עוד פעם יכול להבין מחדש, אתה עוד פעם יכול להתרגש. כאילו אתה הולך לצמצום, אתה אומר זה אני, זה לא אני, ועכשיו אני עוד פעם מבין שזה אחד. ואז עוד פעם זה אני, זה לא אני. נכנס יוצא, נכנס יוצא. רגע, תהיה נעשה.